שאלה מספר 1. בקץ של כמה שניות מרגע T שווה ל-0, גוף הגיע עד מהירות המקסימלי פעם השנייה. שאלה מספר 2. משכים את הגוף מנקודת שיווי המשקל עד 0.35 מטר. מנקודת שיווי המשקל. זאת אומרת, משרד 0.35 ומשחררים. גוף קשור לקפיץ. שימו לב, לוחצים לסטופר ברגע שגוף נמצא במרחק 0.3 מטר מנקודת שיווי המשקל. שאלה, מה זווית המופע? שאלה מספר 3. גוף שקשור לקפיץ נמצא במרחק המקסימלי נקודת שיווי משקל 0.35 מטר. זמן המחזור 2 שניות. ברגע TF שווה ל-0, גוף נמצא, כמו שאני אמרתי, במרחק 0.35 מטר מנקודת שיווי המשקל. זווית המופע 0. שאלה, יש לרשום את הביטוי X כפונקציה של זמן. שאלה מספר 4. האם זווית מופע פאי חלקי 4? איך נראית את הביטוי X כפונקציה של זמן? שאלה מספר 5. שאלה מספר 5 נובעת משאלה מספר 4. השאלה היא, איפה נמצא הגוף ברגע של 0.3 שניות? צריך להתייחס לשאלה מספר 4 כדי שלענות הנכון בשאלה מספר 5. שאלה מספר 6. מה המהירות המקסימלית? ברגע 0.3 שניות גוף עושה תנועה הרמונית, כמו בשאלה 4 ו-5. שאלה מספר 7. נתון גרף X כנגד T. מה זמן המחזור? Масса гуф 0.5 килограмм. Гуф сет на армонит. Лифиограф икс кенегетти маша там раим по бациюр. Шейла. Ма каво ако шель кфиц. Ки гуф баль масса хэцэ килограмм. Кашур ли кфиц. Макаво окох. Шейла миспар тейша. Натун граф X кене гетти. Шейла баэзи никуда. Немца агов. Ахарей змана макзор. Мит хират от нуа. Шейла миспар эсар. נתון גרף X כנגד T, גוף בתנוע הרמונית. שאלה, באיזה נקודה? אנרגיה קינטית מקסימלית.